מסכת יבמות דף ק"ה בסייעתא דשמיא, אנחנו מתחילים בדף ק"ה עמוד א', 11 שעות מלמעלה ולרבי עקיבא מה ישנה רקיקה ומה ישנה קריאה. זאת אומרת ככה, אנחנו ראינו שמחלוקת בין רבי עקיבא לבין רבי אלעזר, מה הדין אם היא קרעה, חלצה וקראה אבל לא רקקה. על איבדי רבי אלעזר, חליצה פסולה, רבי עקיבא אומר חליצה כשרה. ובכל אופן רבי עקיבא סובר שאם היא ירקה לבד, אז זאת אומרת, רואים על איבדי רבי עק אז אם כן, חליצה לא משמעותית, ובכל אופן אתה אומר לי שאם היא רק ירקה לבד, עוד לפני שהיא חלצה, נפסלה על האחים. שאלות הגברה, הרי בעצם עלי בדרבי עקיבא, יריקה זה כמו קריאה. למה? כי נאמר ככה, עלי בדרבי עקיבא, ככה יעשה כל דבר שהוא מעשה מעכב. עלי בדרבי עקיבא, ככה יעשה לאיש כל דבר שהוא מעשה באיש, ולכן הדבר היחידי שמעשה באיש זה חליצה. אז אם כן, יריקה וקריאה זה בעצם אותו דבר עלי בדרבי עקיבא. למה אם היא קראה, לא, שום דבר לא קרה ולא ירקה ולא חלצה, שום דבר לא קרה. ואם היא רק ירקה, אז אתה אומר, היא כבר נפסלה על האחים, והיא צריכה לעשות חליצה. שואלת הגמרא ולרבי עקיבא, מה ישנה ריקיקה מה ישנה קריאה? אומרת הגמרא, קריאה דאיתא בין בתחילה בין בסוף, לא מחלף עליה. הריקיקה דא בתחילה לתא לסוף, איתא מחלף עליה. הכוונה היא כזאת. לגבי קריאה, בן אדם רואה שהאישה קראה. ואז אתה, אתה רואה שהיא עדיין, אחרי שהיא קראה, היא יכולה להתייבם. אז בואי יגיד. הוא יגיד, שמ� בטח האישה הזאת רק קראה את הקריאה הראשונה, עדיין לא עשתה את החליצה, ולכן היא לא, לא קראה את הקריאה האחרונה, היא יבין את זה, כי יש קריאה בהתחלה ובסוף. אבל יריקה, מתי בדרך כלל יריקה מגיעה? יריקה מגיעה רק בסוף. אז אם הוא רואה אישה שהיא ירקה, ואחר כך היא יכולה להתייבם, כי בעצם זה לא, זה, זה לא פוסל בה מעיקר הדין. אחר כך הוא הולך להתייבם, אז מה הוא יגיד? אה, בטח היה כאן גם יריקה, וגם לפני כן היה חליצה כמו שצריך. ומכיוון שככה, אז אתה לוקח אישה שהיא כבר חלצה וירקה, ואז אתה מכשיר אותה להתייבם. ולכן אז הוא אומר, יריקה פוסלת, מדי רבנן כמובן. אומרת, ואת אלימישה חלוצה לאחים. הם יגידו שהאישה הזאת היא, היא כבר היא כבר חלצה וירקה, ואתה בכל אופן מתיר אותה לאחים. אז פעם הבאה שתחלוץ ותירוק, או, אז גם תתיר אותה לאחים. ובעיקרון... אם היא רק כרקה באמת היא לא נפסלת לאחים מדאורייתא, רק מכיוון שיריקה נראה גם אחרי חליצה, אז יגידו אנשים, אה כבוד הרבנים, עם זקן כזה ארוך, מה הם עשו? הם התירו אותה לאחים, גם נתיר לאחים אחרי חליצה. אומרת הגמרא, ואיקי דאמרי, אחי שלחו לה. יש כאלה אומרים שככה שלחו לשמואל. אנחנו זוכרים שראינו את שמואל שאמר, יבמה שרקקה תחלוץ, מכלל שלה וכולי? אומרת הגמרא, יש לזה הכוונה, יבמה שרקקה תחלוץ ואינה צריכה ליר אני בהתחלה התבלבלתי קצת בתחילת השיעור והתחלתי להסביר את הקופה עמוד ק"א. אומרת הגמרא ככה, יבמה שרקקה, אם יבמה עשתה יריקה, אז דבר ראשון היא תחלוץ, ואינה צריכה לרוק פעם אחרת. זאת אומרת ככה, האי כדאמרא זה סובר, שוודאי שיבמה שרקקה, ודאי שהיא כבר נפסלה על האחים. אבל לא רק שנפסלה על האחים, אלא אומרים לה עכשיו תחלוץ. זה חובד יריקה. מה פשט? ולא תירוק עוד הפעם, כמו שנראה לקמאל. אומרת הגמרא, כי אהי דעת אלקמא דה רב עמי, הבי יתיב רב אבא בר ממל, מה זה הבית הזה? דעתי אלקמא דעת דה רב עמי, יתיב רב אבא בר ממל, דה יתיב רב אבא בר ממל, דעת אלקמא דה תחלוץ, היא ירקה קודם כל, לפני שהיא חלצה, אמר לרב עמי, חלוץ לה ושרי לטיגה. אומר לו רב עמי, לרב ל... אה, אבא בר ממל, תחלוץ לה ותשחרר אותה, בלי ריקה, אמר לרב אבא, והיה הנה מירק, הוא אומר, יצחק גם לירוק. הוא אומר, אומרת הגמרא, היא כבר קקה פעם אחת, מה, לא צריך יותר. אומרת הגמרא, ותירוק ומה בכך? בסדר, שתירק עוד הפעם. הרי הסדר הוא בעצם צריך להיות קודם כל להצלחק, הכי יריקה. אז ניתן, נעשה, נעשה עוד חליצה, ועוד, נעשה חליצה ועוד פעם יריקה. אומרת הגמרא, נפיק מיני חורבה. אם אתה תגיד לה לירוק עוד הפעם, עלול לצאת מזה חורבה. למה? היא אמר תהדר ותירוק. אם תרצה להגיד שהיריקה, שני, היא צריכה לחזור ולעשות יריקה שנייה, אמרי יגידו אנשים, רכי קקא, מה הייתה הליט במשה שהשם? אמרו, אה, למה צריכה לירוק עוד הפעם, שהיריקה הראשונה, אין בזה ממשות? ואתי למי חלוצה להכין. הכוונה היא כזאתי, הם עלולים לבוא, ואז, ואז פעם הבאה שהיא רק אישה תירוק, אז יגידו לה, אה, עכשיו היא עדיין יכולה להתחתן עם האחים. אומרת הגמרא, ואבא הנן כסדרן, הרי צריך, אבל בכל אופן יש דין לעשות כסף. הוא אומר כסף, אבל הוא אומר כבר. הוא סבר, רבב אמר סבר, דחוי כמת חלה. שהוא סך הכל דחה אותו. נפק דק ואשכח, הלך ובדק ומצא ברייתא. שהברייתא נראה את זה לקמא בדף קרובה, ואומרת, בין שהקדים חליצה לרקיקה. ובין שהקדים רקיקה לחליצה, מה שעשה עשוי. זאת אומרת, אתה רואה לי מכאן, מה שעשה עשוי, ולא צריך לירוק עוד הפעם. אומרת הגמרא, להביא נפק לקריאתה. כל פעם שלקריאתה, הכוונה הוא יצא זה, זה, זה מדובר שם כש, כששלחו להם, להם את לוי בתור רב והוא לא ידע לענות על השאלות שלו. אומרת הגמרא, באו מיני, שאלו אותו בני הכפירה, קידמת מהו שתחלוץ? האם קידמת יכולה לחלוץ? יבמה שרקקה דם, מהו? אומרת הגמרא, מה הדין לגבי יבמה שלא רקקה רוק אלא רקקה דם? אבל אגיד לך את הרשום בכתב אמת, מכלל דאיקה כתב שאינו אמת, לגבי דניאל כתוב שהמלאך אומר לדניאל שאני אגיד לך את הרשום בכתב אמת, משמע מכאן שיש בשמיים כתיבה שלא אמת, מה הם משקרים? אומרת הגמרא, לא אבי בידי, לא אדם לדע מה נתנו שלושת השאלות האלה, עוד פעם גידמת, הכוונה היא שאין לה ידיים, האם היא יכולה לחלוץ או לא יכולה לחלוץ, שתיים רק יקע דם, ומה זה, זה להסביר את הפסוק, מה זה אבל להגיד לך את הרשום בכתב אמת, משמע מכאן שיש למעלה בשמיים דבר שהוא לא אמת, אומרת הגמרא אז זה לא עבה ביד, זה לא ידע לענות. עטה של בית המדרש, הבא לי של בית המדרש, אמרו לי, מכתיב וחלצה ביד, לא כתוב חלצה ביד, אז היא יכולה בשיניים שלה לחלוץ. ומכתיב וירקה רוק, הכי כתוב וירקה רוק, הכוונה שיהיה רוק בלי תערובת של דם, כמו שרנאל קמאן שזה צריך להיות תערובת של דם, אבל אגיד לך רשום בכתב אמת, מה זה שהמלאך אמר לו, כי יש תב שאינו אמת, לא קשה. כאן בגזר דין שיש עמו שבועה, כאן בגזר דין שאין עמו שבועה. הכוונה היא כזאת, גדב דין שיש עמו שבועה, אז הקדוש ברוך הוא מאמת את זה, ולא חוזר ומבטל את זה. אבל גזר דין שאין עמו שבועה, הקדוש ברוך הוא עוד יכול לבטל את זה. אומרת הגמרא, רב שמואל בר עמי, דאמר רב שמואל בר עמי, אמר רבי יונתן. מניין לגזר דין שיש עמו שבועה שאינו מתקרע, הכוונה שהקדוש ברוך הוא לא מבטל את זה, שנאמר לכן נשבעתי לבית עלי, אם יתכפר עוון בית עלי בזבח ובמנחה עד עולם זאת אומרת בית עלי הרי היו שם את הבני עלי שהם עיכבו קורבנות לעניים כי הם רצו את הקורבנות יותר של העשירים ולכן בא הקדוש ברוך הוא מכיוון שזלזלו בבית המקדש בא הקדוש ברוך הוא ואמר להם שכל ביתיך ימותו צעירים איך זה הולך? כי אם תחפשי מגוי גדול אתה זוכר את הפסוק הזה, שהפסוק הזה אומר כל בני ביתך ימותו צעירים, אה ימותו... לא, ימותו אנשים, נראה את זה לקמן, בעזרת השם, 아. אומרת הגמרא, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, עד עולם לא, זה לא מתכפר ברגע שהקדוש ברוך הוא נשבע. אמר רבה, בזבח ובמנחה אינו מתכפר, אבל מתכפר הוא בדברי תורה. אומר, אומר רבה, שבזבח ובמנחה זה לא מתכפר, אבל מתכפר בדברי תורה. הבא אמר בזבח ובמנחה לא מתכפר, אבל מתכפר הוא בגמילות חסדין. מה המחלוקת שלהם? כי יש לנו שלושה... עכשיו ככה, בעצם בזה בחור ממך למה אתה לא יכול להתכפר מכיוון שהם הרי מה הם עשו? הם חטאו בקורבנות ולכן זה לא יכול להתכפר בקורבנות ולכן עליבד השיטת רבא רבא עומר מתכפר את דברי תורה כי לדעתו גמלות חסדים לא יותר חשוב מקורבנות כדי שיכול להתחפר עליבד אביה ודאי שתורה מכפרת את זה אבל גם גמלות חסדים מתכפרת את זה אומרת תגמר רבא ואביה מבית עלי כעתו. רבא ואביה הוגים מבית עלי רבא דעסק בתורה חיה ארבעים שנים, ואביי דעסק בתורה בגנות חסדים חיה שני שנים. מסביר הזה אמר שושל אין הכינם, משתיהם עסקו גם בתורה גם בגנות חסדים. אבל אצל רבא הדגש שלו היה עיקר תורה, ואביי הדגש שלו היה גמילות חסדים. נתנו רבנן משפחה אחת עתה בירושלים שהיו מתים כבן שמונה עשרה שנה. באו והודיעו את רבי יוחנן בן זכאים. הם מתים צעירים? אמר להם, שמא ממשפחת עלי אתם, שנאמר, וכל מרבית ביתך ימותו אנשים, הכוונה, ימותו אנשים, זה היינו הכוונה לקראת שיגיעו להיות אנשים. לכו ועסקו בתורה, ואיש, עד גיל עשרים שנה לא דנים בדין, בדין של מעלה, והם, לא, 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 הם, כשהם יהיו כבר אנשים, כבר ימותו. אומרת הגמרא, לכו ועסקו בתורה ותחיו, לכו ועסקו בתורה וחיו, והיו קוראים אותם משפחת יוחנן, על שמו, אתם יודעים שטוויל זה מעלי הכהן, טוויל זה מעלי הכהן. אה, לא יודע. ברוך השם, אבא של גיסי נפטר בגיל 70, הוא בצד צעיר. אמר את הגמרא, לא, יותר מ-70, כמעט 80. אמר רב שמואל בר-און יא אמר רב, מניין לגזר דין של ציבור שאינו נחתם? מאיפה יודעים שגזר דין של ציבור, לא חותמים אותו? שואל את הגמרא נחתם מהכתיב, כי אם תחפשי בנטר ותרבי לך בורית, ונאמר שם בירמיהו, כאילו אתה רוצה לנקות את כל העוונות שלך על ידי נטר ובורית, דהיינו סוג של סבון. נחתם עוונך לפניי. אז כן אתה רואה לי מכאן, שנחתם ונחתם, אנחנו הופכים את זה אחד ביחד. בכל אופן אתה רואה נחתם ולא לפניי, עכשיו כן שכן נחתם. אלא אומרת הגרמת מניין שאפילו נחתם מתקרע. דהיינו גזר דין של ציבור גם אם הוא נחתם ומתקרע, שנאמר, ומי כשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. ראינו את זה כבר בדף מט עמוד ב', בסוף הפרק, שמנשה רצה להרוג את הסבא של ישעיהו. אומרת הגמרא, כתוב, כי מקשר בכל קוראינו אליו, משמע מכאן, בכל קוראינו אליו, גם כן, אחרי שנחתם גזר הדין. אומרת הגמרא, ואקטיב דרשו השם בהימצאו. הרי משמע מכאן, הרי כתוב, דרשו השם בהימצאו, הכוונה רק כשהקדוש ברוך הוא מצוי, משמע מכאן, שלא תמיד, הוא לא מצוי תמיד בכל עת. אומרת הגמרא, לא כאשאה ביחיד ובציבור. הכוונה היא כזאת, ציבור, בכל קוראינו אליו. יחיד, דרשו השם בהימצאו, רק בזמנים מסוימים. מרמה, יחיד אימת, דהיינו כשאנחנו אומרים לביחיד, מתי זה יימצאו? אמר רב נחמן, אמר רב אביבו, אלו עשרה ימים, שבין ראש שנה ליום הכיפורים. זאת אומרת, ראוי תמיד להתפלל במניין, כי במניין תמיד זה מתקבל, גם שלא בעשרת אמת תשובה, אבל בעשרת אמת תשובה, אפילו בח... ב... ביחיד זה מתקבל. אומרת הגמרא, שלחו לאבא, לאבו עד שמואל, יבמש רקקת דם, תחלוץ, לפי שאי אפשר לדם בלי צחצוח. רוק. שלחו לעבוד השמואל, לגבי יבמה שרקקה דם, שהיא תחלוץ. למה? כי בכל דם יש צחצוחי רוק. זאת אומרת שהרוק זה העיקר. זה קשה ליבא דרש"י, זה תוספות, כי תוספות אומר, שמביא שם שאפילו רקקה דם, אז גם כן תחלוץ. אומרת הגמרא, מיתי ויכול יהיה דם היוצא מפיו ומפי אמת המא. תלמוד לומר זובה אותו ואין דם היוצא מפיו ומפי אמת המא. אנחנו יודעים לגבי מצורע, שגם רוקו, השכבת זרע שלו מטמא, הרוק שלו מטמא והמי רגליים שלו מטמא. כל דבר שמתאסף ואפשר להוציא את זה החוצה במכה אחת, כמו רוק ומי רגליים, אז במקרה כזה זה מטמא. היית חושב להגיד שדם שיוצא מפיו גם יהיה טמא? אתה מבין לומר... זובו טמא ואין דם יוצא מפיו ומפי הימה טמא. ועכשיו אם אתה רוצה להגיד לי שזה טמא, שזה לא טמא לא הדם שלו, הרי אתה אומר לי שאין דבר כזה דם בלי צפצוחי רוק ורוק, כן מטמא בזהב. אומרת הגמרא לא קשה, כאן במוצצת וכאן בשוטטת. שאם הבן אדם מצץ את הדם, יש אז רוק. יש גם רוק, רוק. רוק, אבל אם זה שוטט לבד, אז אין את, ה... את הרוק. אומרת המשנה החרש שנחלץ, אנחנו למדנו במשנה וראינו שלגבי החירש, רק שנייה אחת, החירש שנחלץ, החירש שנחלצה וחולצת הקטן, חלצת פסולה, בסדר? אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה אמר רב, זו דברי רבי מאיר, שאומר שעשו חליצת בן תשע כגט בגדול, אבל חכמים אומרים אין חליצת קטן, כאילו חכמים שחולקים על רב מאיר והם אומרים שעשו ביאת בן תשע כמו מאמר בגדול אבל בחליצה הם לא סוברים כמותו, אז הם סוברים שאין חליצת קטן כלום, אפילו לפסול אותה עליו. אם היא חלצה לקטן, זה לא קרה שום דבר. ולכן כאן אנחנו אומרים שהחליצה פסולה. חכמים אומרים שלא החליצה פסולה, אלא לא קרה שום דבר. ולכן הפרדנו את זה, השאלה שלך אתה זוכר? Mm -hmm. לכן הפרדנו את זה, מכיוון שבזה יש מחלוקת אומרת החכמים. אומרת הגמרא אמר רבי יהודה, קטנה שחלצה, אז אנחנו אמרנו ככה. קטנה של חלצה, תחלוץ מי שתגדיל, ואם לא חלצה, חליצתה פסולה, נכון? אומרת הגמרא, הקטנה של חולצה, אמר רבי דאמר זו דיבר רבי מאיר דאמר, איש כתוב בפרשה ומקשינן אישה לאיש, הרי בפרשה של איבום, אז נאמר שמה, אם לא יחפוץ האיש לקחת את דבימתו ועלתה אבימתו השערה, אז כאן לגבי איש נאמר איש, ואנחנו לומדים אישה מאיש, לא כתוב אישה בפרשה, אבל אנחנו כל זה דיברנו לגבי היבמה והיבם, אז ילפין ומקשין אישה לאיש. ולכן כמו שלגבי איש זה אה, צריך להיות איש ולא קטן, אותו דבר, גם כן לגבי אישה זה צריך להיות אישה ולא, קטן, ולא קטנה. אבל חכמים אומרים, איש כתוב בפרשה, ואישה בן גדולה בן קטנה. זאת אומרת, האישה שאת יכולה להיות אישה קטנה, וזה חליצה שמועיל, אבל איש צריך להיות דווקא גדול. שואלת הגמרא, מה חכמים איזה חכמים? רבי יוסי, נתניה רבי חייא ורבי רב, שמעון ברבי, אבי יתוה, הם היו יושבים ביחד, פתח חד מינהו ואמר, המתפלל צריך שייתן עיניו למטה, שנאמר, ויהיו עיניי וליבי שם כל הימים. אלא מטה, הכוונה לכיוון ארץ ישראל. הכוונה לקבל על הקרקע, כי הקדוש ברוך הוא שרוי פה. ואחד אמר, אבל מדובר דווקא בארץ ישראל, כך אומר רש"י, ואחד אמר, עיניו למעלה, שנאמר, נישא לבבנו על אל כפיים, אלה לא יושב בשמ עד האחי, עד שהם התחילו להגיד את הדברים האלה, עטר רבי שמואל ורבי יוסי לגבאיו. הגיע רבי שמואל ורבי יוסי לפניהם. אמר לו, במי עסיקתו? שאל אותו רבי שמואל, מה עסיקתן? אמר לה בתפילה. אמר לו, כך אמר רמא, המתפלל צריך שייתן עיניו למטה וליבו למעלה. רבי שמואל ורבי יוסי אמר בשם אבא שלו. מי זה של רבי שמואל יוסי? רבי יוסי. הגמרא צריך שייתן עיניו למעלה, זאת אומרת עיניו למטה נישא לבנו אל הכפיים, אלה לא יושב בשמיים, וגם כן, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, כדי שכמו שתהיה מוקטללה, אד דאחי, אטא רבי למטיפתא, הגיע רבי לתת שיעור. אינו דאא הם שהם היו צעירים וקלים, יטיבו בדחתיו, רצו במהירות למקומות שלהם. רבי שמואל ברבי יוסי, אגב יוקרה, רבי זרום בר-ביסי הוא היה יהודי גדול, כמובן שהגמרא בדף מידל ידל ידל ע"א אומר שאוב ורבי נזל ברבי שמעון היו עומדים אחד ליד השני ומתחת לקרש שלהם היו יכולים לעבור שתי בקר. אומרת הגמרא, הווה פסמיפסה ואזיל, הוא היה הולך, כולם יושבים והוא הולך, זה לא מכובד. אומרת הגמרא, אמר לאבדן, אבדן, לפי שיטת התוספות, הוא מביא את הירושלמי שאומר זה אביודן. מי הוא זה שמפסה על ראשי עם קדוש? מה הוא עשה אבדן? הוא בעצם אומר, למה אתה מזלזל אתה הולך לאט, הוא לא, הוא חשב שהוא עושה את זה מחמת כבוד, מחמת גאווה. הוא טעה, אבדן פה, אבל הוא שילם על זה מסכן, מחיר יקר. אמר לה, אני ישמעאל ברבי יוסי שבאתי ללמוד תורה מרבי. אמר לה, אומר לו, אבדן וכי אתה הגון ללמוד תורה מרבי? מי אתה שתלמד תורה מרבי? אמר לה, וכי משה היה הגון ללמוד תורה מפי הגבורה? משה רבי יוסי, אמר לה, וכי משה אתה? אתה משה רבינו? אמר לה, וכי רבך אלוקים הוא? אמר ויוסף אומר את הגמרה, שק לרבי למטרפסה, רבי יוסף אומרת הגמרא, שקלי רבי למטר הכוונה, רבי נהנה שהוא לא מחה בעבדן, למה? שעכשיו רבי שמואל ברבי יוסי אמר, זה הרב שלך, לא הרב שלי. זה סוג של... אגב, רבי שמואל ברבי יוסי היה יהודי גדול, כמו שנראה לקמן, אתייה יבמלא קמאי דרבי. באי יבמה לפני רבי. אמר לרבי לעבדן, פוק בדקה. תוצא החוצה, תמצא איזה אישה, שתבדוק אותה אם יש לה שתי שערות. לבטר דנפק, שהתחיל קם ויצאת, אמר לרבי שמואל, כך אמר רבי, איש כתוב בפרשה, אבל אישה בן גדול אבא אמר ככה, דהיינו רבי יוסי אומר ככה, וזה מה שאנחנו אמרנו, שהחכמים זה רבי שמואל, זה יוסי, שדווקא כתוב לגבי איש בפרשה, אבל אישה חוללת אפילו קטנה, אמר לטה לא צריכה כבר אורה זקן, כן. אמר לו רבי ליה, תחזור, תחזור תחזור בחזרה, לא צריך כבר אורה זקן, כן. אמר ליה, אמרת הגמרא, אמר ליה רבי שמואל ורבי יוסי, מי שצריך לעם קדוש, יפסל לו שעם קדוש, סליחה וכמיפסא וכ אבדן ואתי, עכשיו אבדן חוזר בחזרה, כולם יושבים והוא כאילו דורך על הראשים של כולם. אמר לראשון ברבי יוסי, מי שצריך לעם קדוש, לו שם קדוש, מי שצריך לעם קדוש, איך לו שם קדוש? אמר לו סליחה, הרי אני, עוצרים אותי, כי הנה אני אמרתי ההלכה, אבל אתה עדיין לא אמרת ההלכה, לא צריכים אותך, מה אתה על שם הקדוש? כאילו אתה בא למחות עליי? זה דרך אגב, זה אחד הדברים שבן אדם מוחה על מישהו, שידע לו שאם אותו מקרה יקרה אצלו, אז, אז, אז אם הוא לא מוחה בעצמו, אז זאת אומרת שהוא, זה כמו שנהג מונית יחצור באמצע הצומת ולקחת קליינטים. מה אתה רוצה? זה קליינטים שלי, אבל הוא יצפצף לנהג מונית אחרי שעושה את זה. אמר לרבי לאבדן, קום בדוחתך. אמר לה רבי אבן, תעמוד במקום שלך, זאת אומרת ככה, אתה דיברת עליו, אתה ראית, אתה אמרת, בטח מחמת גאווה והכל, אתה צריך לשמור על עצמך אם אתה דיברת על, על מישהו שהוא עשה מעשה שלדעתך נראה רע. תעניה באותה שעה נצטרע אבדן. על זה שהוא דיבר לשון הרע, וטבעו שתי בניו, כי הגמרא במסכת שבת אומרת, מי שאוהב תלמידי חכמים, אז יהיה לו בנים תלמידי חכמים, אבדל לא אהב תלמידי חכמים כי בכל שהוא זזל ברבי שמואל ברבי יוסי, אז ברמנן, אז הוא איבד את הבנים שלו. ומענו שתי כלותיו, היה לו שתי בנים שהיו נשואים ליתומות קטנות, ויתומה קטנה יכולה למען להגיד לא רוצה. קמו ואמרו לא רוצים. אמר רב נחמן בר יצחק בריך חחמנה דקסבה לאבדן באיי עלמא. ברוך השם שבייש ש... ש... את אבדן בעולם הזה. אומרת הגמרא אמר רב עמי מדבריו של ברבי נלמד. ברבי הכוונה מדבריו של רבי יוסי. נלמד. קטנה חולצת בפעוטות. מה זה קטנה חולצת בפעוטות? הכוונה היא שמגיעה כבת שבע, כבת שש ושבע. שהיא מתחילה להבין במקח וממכר. רבא אמר עד שתגיע לעונת נדרים, דאגינו, הכוונה זה בין 11 ל-12, ואילכת שתביא שתי עשרות, הכוונה לא הלכה כמו רבי יוסי בכלל. יש כאלה רוצים להגיד זה כן הלכה כמו רבי יוסי, אבל להלכה זה לא כמו רבי יוסי בכלל. המשנה אומרת חלצה בשניים, אז, אז תנא כמה אומר חלצה בשתיים או בשלושה ואחד מהם קרוב, אז החליצה לא uh, פסולה. אני בידי רבי שמואל ורבי יוסי, uh, מי זה? לא. רב שמעון ורב יוחנן הסנדלר מכשירים אפילו בשתיים, ורבי עקיבא התיר אפילו באחד. אומרת המחלצה בשתיים. אמר רב יוסי בר מנימין אמר, רב נחמן אלה הלכה כאותו הזוג, דהיינו ששתיים, אל, כאותו הזוג. שאף על גב שאנחנו אמרנו שאם עשה את זה שתיים וכן זו כשרה, לכתחילה אנחנו אומרים שצריך שיעור שלושה. אוקיי? כמו תענקם. שואל את הגמרא, ואמר הרב נחמן חדזימנה דאמר רב עזו ברמנוי, אמר הרב נחמן חליצה בשלושה, חליצה בשלושה וזה המקרה הזה, אנחנו ראינו את זה בדף תקופה עמוד א', שראינו חליצה בשלושה ברבי דוד אומר חליצה בחמישה ושם כבר הוא אמר פעם אחת שחליצה בשלושה אומר את הגמרא צריך, צריך את שתי המקומות האלה די איתמרח קמאית, אם הייתי אומר רק את מה שאמרתי בהתחלה חליצה בשלושה ולא בחמישה, אה ואמינא אני אבל דוד אפילו תראה זאת אומרת, הבעיה שלושה ולא חמישה, כמו שהגמרא בדף ק"א אומרת, אבל אפשר אפילו שתיים בדיעבד. כמשמעלן, אין הלכה כאותו הזוג הכוונה שאפילו לא בשתיים. ויש שמואל, אין הלכה כאותו הזוג. אם היית אומר רק אין הלכה כאותו הזוג, הכוונה היא שהלכה בשלושה ולא בשתיים, אלא כתנא כמה, שהוא אומר שלוש, איך אבי אמינא דיעבד, בדיעבד שלוש, אבל לכתחילה, לבעיה חמישה כמו רב יהודה, בדף ק"א, בדף ק"ד, שאין הלכה אה, בדף תקופה, כן, כבש באלן שמספיק רק שלושה ולא יותר מזה. מעשה שחלצו בבית האסורים בינו לבנה, אומרת הגמראי אלו, בינו לבנה, אה, שואלת הגמרא מי ידינן? אז בואו נקרא את המשנה עוד פעם. המשנה אומרת מעשה באחד שחלץ בנו לבנה בבית האסורים, ובא מעשה לפני רבי עקיבא והכשיר. אומרת הגמרא סליחה, בנו לבנה מי ידענה? מי יודע? אמר עביד אמר שמואל, ויעדים רואים אותם מבחוץ. שואלת הגמראי באילו, מעשה שחלצו בנו לבנה, הוא בא <חש> מעשה לפני רבי עקיבא בית האסורים, מה שאנחנו אומרים בית האסורים, תוספות אומר שכנראה היה גרסאות שונות במשנה הזאתי. אז הכוונה היא כזאת, האם שרבי עקיבא היה בבית האסורים, ומעשה שחלצו בינו לבנו מבחוץ והביאו את השאלה לבית האסורים, או דין מושן נגיד, מעשה שחלצו בינו לבנה בבית האסורים, הכוונה, ואז הגיע מעשה לפני רבי עקיבא. אמר אבידה אמר בבית האסורים היה מעשה, ולבית האסורים בא מעשה. הכוונה, המעשה היה בבית האסורים ולבית האסורים. ולבית האסורים, זאת אומרת, גם רבי עקיבא בבית האסורים, וגם הם היו בבית האסורים. התוספות הבית הירושלמי, שאומר רבי יוחנן הסנלר, עבר לפני, החב... לפני המקום חבישה של רבי, רבי עקיבא. עכשיו, היה אסור ללמוד תורה, לכן הוא אמר, מן ביי מחתים, מן ביי צינוריות, חלצה בינו לבינה מהו? הוא התחיל לצעוק, מי רוצה מחתים, צינוריות, חלצה בינו לבינה, ו אז רבי עקיבא אמר, אמר לה, אית לך כושים? אית לך כשר? קיצור, הוא אמר לו שזה כשר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אוקיי, השואל טלית מחברו. השועל תלית בחברו כדי להתפלל בה ומברך עליה כאבן שחירבו בברכה ומחמד שחברו נותן לו את התלית במתנה על מנת להחזיר כמבואה כן, לאל על כן חייב הוא להחזיר את התלית לבעליה באופן שחברו רוצה שיחזירנה לו שאם לא כן נמצא שלא קיים השועל את התנאי להחזירה והמתנה נקרא למפרע ובשעה שנתנתף בה אינו בכלל פסותך ולא יצא ידי חובתו במצוות. צריך השועל להחזיר את התלית למשעיל בזמן שהמשעיל צריך להשתמש בה ובאופן שהמשעיל התפלל כבר על כל פנים יחזיר לו את הטלית למחר, קודם התפילה, זאת אומרת, אתה צריך להיות פיקח ולדעת מתי להחזיר לו את זה, כדי לא לתקוע אותו. עכשיו, כמו כן צריך להחזיר את הטלית בשלמותה, נוצ... ואם נוצר איזשהו קלקול בטלית או אחת מציציותיו, אפילו אם הוא זה על ידי האונס, כיוון שלא החזירה כמו שלקחה, אינו יוצא ידי חובת המצווה, למה? כי כשאני נותן לך מתנה על מנת להחזיר, אם לא החזרתי את זה כמו שצריך, אז המתנה, לא מתנה. שואל המקבל טלית במתנה על מנת להחזיר, כמבואר נעשית הטלית שלו לגמרי, ולכן כשמחזירה לבעליה צריך לחזור ולתנה לו למשעיל במתנה, כדי שהנותן המשעיל, יחזור להיות הבעלים של הטלית, וכל שמחזירה לו בסתמה, הרי הוא כמי שיחזירה לו במתנה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.